שלום, שוב אני, שלמה בן גיא, צ'יף העשבים. היום נלמד מה עושים עם סרפדים, איך מלקטים סרפדים. אז קודם כל, סרפד, מלקטים אותו מלמטה, מגובה האדמה, קוטפים אותו עם השורש. אתם בטח רואים שעל הגבעול שלו וגם על העלים יש קוצים. אני אראה לכם את הקוצים, בשמש זה משתקף הרבה יותר. וכשקוטפים אותו ממש קרוב לאדמה, אז אין שום בעיה לקטוף אותו. זה לא מגרד וזה לא עוקץ. הסרפד זה אחד מהצמחים הכי עשירים בברזל, ודווקא בימים כאלה של חורף, הכי טוב זה לעשות איתו מרק סרפדים. או נוסיף לזה כמה עוד שורשים למיניהם, ויהיה לנו מרק סרפדים עשיר. אבל אפשר גם לאכול את הסרפד ככה. אפשר לקטוף את העלה ופשוט לגלגל אותו פנימה, ואז אנחנו שוברים את הקוצים. שוברים את הקוצים, עושים ממנו חתיכה, אנחנו יכולים לאכול בתיאבון. זה גם טעים, מאוד טעים חי. חורף. מרק עשיר של סרפדים בחורף. מה נשאר? וזה הכל מתחת לבית. מתחת לאף. שיהיה לנו בתיאבון.